חברים, שוקולד בדובאי כולם מכירים. אבל לנו פה בפינה חמה יש שוקולד ישראלי. בואו תראו את המתכון. ניקח 2 שוקולד פרה ישראלי. נלך עכשיו לחומוס וטחינה, ועכשיו בואו נלך לשולחן להכין את השוקולד. טחינה יש, 2 שוקולדים יש, וחומוס. מתחילים לפתוח את השוקולדים. וואי וואי וואי, איזה ריח של שוקולד. השוקולד, מה שאני הולך להכין, זה הולך להיות פצצה. הפקה, תנו לי כפית. תודה. איזה חומוס. אנחנו לא קמצנים, אנחנו מסיימים את כל הקופסה. לא כמו ששמים לנו בשוקולד דובאי, אנחנו מפנקים רק. מכסים עכשיו את השוקולד. תראו איזה יופי יצא לנו. חברים, אל תיקנו, בואו תבואו לפינה חמה, יש כאן הכל. פותחים עכשיו את הטחינה. זה גם לא טחינה רגילה, זה גם טחינה לבנה. זהו חברים, הגיע השלב הטעימה. אתם מוכנים? לחיים. וואי, איזה טעים, איזה טעים, באמת איזה טעים. שרקה, את חייבת לטעום. לא. אני לא רוצה. אבא, בוא תטעם. הזרקתי לך פה חתיכה גדולה. טעים לך? כן, מאוד. לבריאות. תודה. אולי לשוקולד לא כולם התחברו, לפחות אני התחברתי לזה. כמו שהבנתם, יש כאן בפינה חמה הכל. תקנו את כל מה שאתם צריכים פה.